ההסתכלות על העולם בצורה ילדותית. דיברנו לפני כן על ההתחדשות בעולם, דיברנו שהתפילה היא בדיקה גדולה לאדם, דיברנו שהאדם יכול לעשות הרבה דברים, אבל בתפילה הוא לא יכול לעבוד על עצמו, איפה המקום שלו באמת. דיברנו שתפילה זה בסך הכל כלי שמעביר מילים, זוכרים? זה כלי שמעביר מילים, אבל בעיקר זה הכוונה שהוא מעביר איתה. כלומר, אני עכשיו שם את הכוונה במילים ומעביר אותה אליך. תפילה זה להוציא מילים מהפה, המילים האלה נושאות על גביהם כוונה. נסו לדמיין שהמילים זה כמו פועלים שלוקחים את הכוונה איתם, והכוונה נעה איתם והולכת. לכן אם הוצאתי מילים בלי כוונה זה כלום. אם המילים שהוצאתי בלי כוונה, בלי מחשבה, זה כלום. מילים שיצאו בלי מחשבה זה כלום. ולכן כל העיקר בתפילה זה לסדר את המחשבה. לא, בואו נעשה סדר. יש רמות בכוונה, בסדר? אם אתה בשינה, ואני אפתח את זה, אנחנו. אמרתי עכשיו ברוך. בכוונה? למה? כי אין בו בכלל מחשבה. דיברנו על רמות בכוונה. דיברנו שכל העולם הזה אתה תמיד נמדד על הכוונה שלך. לדוגמה מזיד, אני הולך בחמש רמות הידועות ומתם נתקודם. מזיד זה אחד שרצה להדליק את האור בשבת. הוא רצה ללכת להדליק את האור בשבת. מה זה שוגג? רצה להדליק את האור, שכח ששבת היום. אבל הוא רצה. מה זה מתעסק? הוא רצה להוציא ספר. ונדלק האור. אבל הוא רצה להוציא ספר. זה כבר, יש עדיין רצון. מה זה פטור? הוא לא רצה, לא? לא, זה אונס. זה משהו אחר, הוא לא רצה. הוא הלך פשוט ונדלק האור. זה אני. מה? לא. לא. אונס זה שמישהו זרק אותו על המפסק עם האור. לא, פה עוד עשה פעולה. באונס אפילו לא עשה כלום. אתם מבינים? פטור. קודם זה פטור. זה שדחף אותו זה האונס. לא, הוא משהו אחר, הוא מזיד. הוא לא התכוון להזיק, אז הוא מתעסק. הוא מתעסק והוא אנוס. כי הוא זרק אותו, וזה כמו להוציא ספר. אבל הוא עשה פעולה, הוא זרק. שים לב שכל רגע אנחנו מדברים כמה מחשבה הייתה. שמיים וארץ. זה צריך להביא קורבן. זה, הכל שמיים וארץ. יש דינים שונים. מזיד, שוגג, מתעסק, פטור, אנוס. גם באנוס יש רמות באנוס. בלמת, אכלת לי, לא משנה, נו, בואו ניכנס, בסדר? נהנית מהפעולה? אם אתה אנוס, אבל אתה נהנה מזה. אדם מכניסים לו חזיר בכוח והוא נהנה. אז כבר נכנסת כוונה על האונס. שימו לב שכל הדיוקים של חז"ל הם סביב זה. בסדר? בסדר, צריך לראות מה עכשיו, לא ניכנס עכשיו לכל ההלכות האלה, רק מסביר את העיקרון, בסדר? עכשיו, כשאנחנו באים לתפילה, זה אותו דבר, ברור שיש את הכוונה העליונה של אנשי כנסת הגדולה. מי יודע לכוון לשם? אבל עדיין, אם אין כוונה שלך להתפלל, זה מילים סתם. זה מילים סתם. אתה צריך להתכוון לצאת, כמו תקיעת שופר, כמו כל דבר אחר. צריך להתכוון לצאת, והתוקע צריך להתכוון להוציא, כמו סוכה, כמעט כמו כל מצווה. בסדר? אני חוזר אלינו. אז אם ככה... עוד פעם, למה אתה אומר אותו? אז זה כוונה נמוכה. אתה אומר, אתה כבר מתכוון, אתה אומר, תראה ריבונו של עולם, אני לא מבין מה אני אומר פה, אבל אני אומר פה עם כל הכוונות העליונות שתמונות פה, לא יודע מה. בסדר, זה כבר חלק מתפילה. אבל ברור שאם תבין זה כבר יותר עליון. וברור שאם תתכוון זה כבר יותר עליון, בסדר? ברור שככל שהכוונה עולה, הרמה של התפילה עולה. תפילה זה לא מילים. להעביר דפים בסידור זה כלום. סתם מה אתה מעביר דפים, זה נפלא, זה כלום. זה, מה זה עיתון? מעביר עוד דף, עוד דף, עוד דף, עוד דף, יאו, הגעתי, שמע ישראל, טוב, אז כנראה היינו פה כבר, 18, אתה רוצה לצלך במודים, אתה אומר, טוב, כנראה היינו גם ברפאינו. אבל ככה, כיוון רציתי להתכוון ברפאינו למשהו. תפילה זה הכוונה שאתה שם במילים.
לכן אין מה לרוץ, כי ככל שאתה רץ זה לא שווה, כן. לא, עוד פעם, כבר דיברנו על זה, אמרנו, אנחנו, המילים פועלות גם בלי אף אחד שמקשיב, ראינו את זה, הוכחנו את זה במציאות. מילים פועלות מעצם מהותם. מה? כן, אבל הנקודה היא זה לא הוא, זה אתה. כשאתה מתכוון, בדיוק, כשאתה מתכוון, אתה מגיע למקום אחר. כשאתה מתכוון, אמרתי, זה כמו, הרב, נראה לי הרב אלי מביא את המשל הזה, זה לא משל שלו, כשאתה זורק חבל גדול אל הרציף, ומושך את הרציף, הספינה, נכון? היא מושכת את הרציף אליך, היא מושכת את הרציף אליה, והרציף מתקרב, כן? והרציף מתקרב, מה קורה? הרציף לא זז מטר אחד, אתה מתקרב. על ידי העוגן שאתה זורק, על ידי הקשר, אתה מתעלה. כמו שאני יודע על עצמי, כשהייתי נכנס לשיחה עם אדם חשוב, עצם הפגישה כבר הייתה מאורה. אם גם דיברתי דברים חשובים, זה כבר מאורה גבוה יותר. אם לא רק דיברתי דברים חשובים, אלא גם התרוממתי לאיזה... זה כבר מאורה הרבה הרבה יותר חשוב. כלומר, ההתרוממות הזאת לגובה אחר, לגובה אחר על ידי תפילה. בתפילה אנחנו בעצם אמורים אז אתה לשקור, אתה מתרומם למקום הרבה יותר עליון, למקום הרבה יותר אלוהי. אתה מתרומם לשלמות יותר גדולה. אתה מתרומם, כלומר אתה מעלה את הרצונות שלך למקום יותר גבוה. מה אתה רוצה? עכשיו אתה רוצה את זה. עכשיו אתה מתכוון לזה. וככל שאתה מוציא יותר את המילים ויותר את המילים ויותר את המילים, אתה יותר רוצה ויותר רוצה ויותר רוצה ויותר רוצה, יותר מתעצם במקום יותר עליון. בואו נמשיך, כן. כל דבר זה הבנה מסוימת. אתה אומר, אני לא מבין. תלמד. לא, אבל זה לא הנושא שלנו עכשיו. אבל זה לא, כן, בתפילה יש הרבה דברים. זה לא הנושא עכשיו, בסדר? אבל אני אומר, כן, כרגע אתה לא יודע מה אתה אומר, אז אתה מדבר כמו ילד בכיתה ג'. אתה רוצה להגיד לי שאתה עכשיו בכיתה ג'? כיתה ד', זה מה שאתה אומר, לא, יכול להיות שכולנו כאלה, אבל אתה בעצם אומר... זה כיתה ד', מצוין, ונשארת כנראה כשלימדו אותך להתפלל בכיתה ג' ד', ומאז לא לימדו אותך כלום, אז נשארת עם אותה הבנה. זה בסדר, אבל זה לא הנושא, מה אתה רוצה שאתה מסביר את רפאנו? אני רק אומר, לעצם השאלה, אתה נשארת עם הבנה של כיתה ד', ואתה מתפלל כמו כיתה ד'. עכשיו תבין למה לכולנו קשה להתפלל? כי באמת התפילה שלך היא ברמת הבנה של כיתה ד' והאינטלקט שלך הרבה יותר גבוה ואתה לא מסוגל להוציא את זה מהפה, זה נראה לך מטומטם. מתי לימדו את כולנו להתפלל? הבת שלי בכיתה ד' בכיתה ג' לימדו את ה-18 עכשיו. אז מה לימדו את ה-18? ברפאינו מה עושים? רפואה, בברכת השנים מה מברכים? פרנסה, וזה, זה למדה, יופי. אבל אם היא תישאר בכיתה A, ו, ז, ח' עם אותה הבנה, אז ברור שמתישהו זה ייגמר לה. כי היא נשארת עם ההבנה של כיתה ג' בגיל 18. זה המטרה פה עכשיו, להתחיל להתבונן לעומק, ללמוד, לברר ולתפוס יסודות בתפילה. בסדר? כן. רגע, אנחנו בהקדמה. הדף הזה נגמר היום, עוברים לדף הבא ואז נפתח פותחים סידור. כן. שאלה טובה. חז"ל קובעים שלא, כי כנראה גם הפעם הבאה לא תכוון. משפט חריף של חז"ל. נכון? נו, מה לעשות? חז"ל אומרים, למה לא התכוונת עכשיו? כי כנראה זה... אז גם את הפעם הבאה כנראה לא תתכוון, עדיף שלא תחזור. מה? ב-18 זה הדיון. האם בשלושת הברכות הראשונות שנקראות אבות, לא כיוונת צריך לחזור? שם המחלוקת. לכולי עלמא בשאר הברכות לא חוזרים. לא, תתפלל. כן, אבל לא להתפלל זה הרבה יותר גרוע. אולי תצליח במשהו. אולי לפחות במילים יהיה איזה משהו. כן. נכון. נכון. כלומר, לא, המילה להתפלל בלי לדבר לא יכולה להיות. כן. אתה אומר למה החיבור בינינו לבין הבורא הוא בלי צמצום? הוא
כן. למה הוא עם צמצום? ואם הוא היה בלי צמצום, זה היה עדיף. מילים אחרונות, אתה שואל למה אתה לא מלאך. כי מלאך זה דבר בלי צמצום. ומהרגע שנולדת, הוא שמת בתוך גוף, אתה כבר בתוך צמצום. אז אני שואל אותך על אותו עיקרון. אתה מבין שהנשמה האלוקית שלך, עד שהיא לא הושמה בגוף, היא הייתה חופשייה. אבל מהרגע שהיא חופשייה וחירותית והיא אינסופית והיא אלוקית, היא לא בראת התקדמות. היא לא בראת התקדמות. עכשיו אני אתן לך דוגמה. על מה אתה רוצה עכשיו להתפלל? תחשוב משהו סתם. רפואה. אתה מאוד רוצה רפואה? תרצה יותר. הצלחת? תרצה עוד יותר. כן, נו, תשפר אותה. אתה רוצה רפואה? תרצה יותר. אתה רוצה עוד יותר עכשיו? אם תדבר. נו, הנה, אני נותן לך דוגמה. אתה רוצה רפואה עכשיו? תחשוב על זה. תחשוב. לא, אני אומר בצורה, תחשוב. כל אחד יכול לעשות את התרגיל הזה. תחשוב. אתה רוצה רפואה? אתה רוצה ממש? עכשיו תרצה יותר. אי אפשר. כי בדיבור אתה כל פעם מגשים אותו. זה כמו בגוף האדם. לקחו את הנשמה והגשימו אותה בתוך גוף. מכיוון שהגשימו אותה בתוך גוף, היא ברת תנועה. אותו דבר, לקחו את הכוונה, הגשימו אותה במילים. בגלל זה אתה יכול להתפלל את רפאינו, וכל פעם רפאינו, השם, אתה יכול כל פעם להתכוון יותר על ידי ההגשמה במילים. כי המילה מצומצמת, אז לכן היא ברת גדילה. זה תלוי בך. זה כמו שאתה יכול להגיד לאשתך, אני אוהב אותך 10 פעמים וכל פעם משהו אחר, נכון? זה הכוונה. אבל היא יכולה להשתנות בגלל שאמרת את זה. כי אם לא תגיד, אתה לא יכול לשנות את הכוונה. חוזרים לאותו מעגל. אתה מבין מה אני אומר? רק אם הוצאת את זה במילים, אתה יכול עכשיו עם המילים הבאות לשנות את זה, ועם המילים הבאות עוד יותר לשנות, עם אותם מילים. ולכן אולי אני אכנס לעומק, זה סתם חזרה על כל מה ש... לכן ניכנס אולי לעומק, בגלל זה גם לא משנים את המילים. כי אם יגידו לך, תתפלל מה שאתה רוצה, אתה תשנה את המילים ולא את הכוונה. בזה שאתה יכול לשנות, אתה לא יכול לשנות את המילים, ההתחדשות היא תמיד בנקודת הכוונה. בואו אני מתחיל. פסקה מהירה, אני קורא אותה ואז נמשיך הלאה. הסתכלות על העולם במבט בצורה ילדותית. ללא שימת לב לנתינה וליחס שמאחורי הדברים היא הפסד נוראי. אפשר להסתכל על העולם בצורה ילדותית ולא לראות את מה שקורה מאחורי זה. אמרנו כבר, אתה מקבל פרחים, הכוונה היא בפרחים. אתה מקבל שוקולד, רצו לתת לי שוקולד. אתה מקבל, לא יודע, מתנה, רצו לתת לי מתנה. מבט זה שולל מהנפש את אחד התחושות הכי אדירות ועמוקות, ועושק ממנה את ההרגשה יותר כבירה ונעימה שלה, את הרגשת ההנאה. מה זה בעצם הנאה? אתה לא נהנה משוקולד. אתה לא נהנה מפרחים. ממה אתה נהנה? אתה נהנה מיחס. אתה נהנה מיחס. אני בטוח שכל אחד פה שיש לו חברה, ופתאום מתגלה לו שהחברה שלו זה בעצם, וטוב לו איתה, והוא נהנה איתה, והוא שמח איתה, ופתאום באחד הפעמים הוא יגלה אצל החברה בארנק צ'ק. צ'ק מאמא שלו. הוא רואה את אמא שלו כתובה צ'ק, ופתאום איפה זה מקרה את אמא שלי? לא, סתם, וזה, וזה. לא, מאיפה זה מקרה את אמא שלי? לא. תראה את האמת. ההורים ראו שלכולם יש חברות בכיתה ורק לך לא, אז הם פנו אליי וביקשו ממני להיות חברה שלך לשמונה חודשים, אני אקבלת ממשכורת גבוהה כל חודש. מה אתה מרגיש באותו רגע? את קרוב איתה חודשיים, מה זה מעולה, הייתם מוכרים לי מתחתן! מה אתה באותו רגע? מה, לא בחוש למי? היא בסדר, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה הבעיה? מה הבעיה? מה הבעיה? כי אתה אומר, השוקולד, תשבו את זה לדוגמה, השוקולד והפרחים והחיוך זה כלום אם הכוונה לא שם. הופ, אם הכוונה לא שם. אני לא רגיל למשקפיים, אז אני מפיל לעצמי את זה כל הזמן. כי הכוונה לא שם. ואם אתה מגלה מישהו נותן לך שוקולד, וואי, תודה רבה, נהנה מהשוקולד ובן מקולד שהוא עשה את זה בשביל משהו, שוקולד לא טעים. שוקולד לא טעים. הסתכלות ילדותית מסתכלת על השוקולד. הסתכלות ילדותית אומרת, אז תביא לי את החפץ. הסתכלות עמוקה מבינה שהשוקולד בסך הכל מביא לי יחס. מבינה שאבא קונה לי אופניים,
האופניים שהוא קנה לי זה יחס. ואם את האופניים האלה הוא קונה ואומר כך כך ולא רוצה לראות אותך יותר כל החיים שלי, אז מה אני אעשה עם האופניים האלה? מה אני צריך את האופניים האלה? זה רק מזה, לא רוצה, לא, זה גם לא נעים, כאילו אתה גם לא תיגע בהם יותר. כן. מה? נתינה יוצרת אהבה, נכון? כשאתה נותן, עוד פעם, לא השוקולד, כשאני נותן לך, אני בעצם מביע את הקשר בינינו. וככל שאני נותן יותר, אני יותר מחבר את הקשר בינינו. לא את השוקולד, השוקולד זה כלי לחבר בינינו. כמו שהמילים זה כלי לחבר בינינו. בסדר? והמילים, אמרתי, תמיד מילים זה לחבר. אי אפשר לחבר שני דברים. אפשר לקרב אותם, אפשר לעשות הרבה דברים, אי אפשר לחבר. לחבר זה על ידי מילים. מילים זה לחבר בין מחשבות. לחבר בין אנשים, לחבר בין נשמות. לכן שני ילדים שרבים, אני לא מדבר איתך. ההסתכלות על העולם בצורה ילדותית, לא שימת לב לנתינה וליחס שמאחוריה, הדברים, היא הפסד נוראי. מבט זה שולל מהנפש את אחת התחושות הכי אדירות ועמוקות, ועושק ממנה את ההרגשה היותר כבירה ונעימה שלה, את הרגשת ההנאה. והנעימות מכך שמאחורי כל דבר עומד רצון. כי כשהבאת לי את השוקולד, מה עומד? עובד, עומד רצון. תראו לכם גם שאתה קיבלת מתנה, ראיתי פעם מערכון על זה, איפה ראיתי אותו? אני לא זוכר. איפה ראיתי את המערכון הזה? לא יודע, שלחו לי אותו באיזה סרטון. לא יודע, על מישהו שאשתו קיבלה פרחים ובטוחה שזה ממנו. לא נראה לי. לא משנה, זה דקה. הרמזור זה ארוך, אני יודע, זו תוכנית, לא? אז אולי זה הקטע משם, לא יודע. לא מכיר את השחקנים, זה נראה לי, לא יודע, נו. קיצור, לא משנה איפה זה היה. אשתו מקבלת זר והיא בטוחה זה ממנו. הבטוחה זה ממנו. ומרגע שהיא מבינה שזה לא ממנו, אז הזר כבר לא יפה. הזר כבר לא יפה. ההנאה הכי גדולה זה שיש רצון מאחורי זה. היא חייכה אליי. היא חשבה שאני משה. אז החיוך כבר לא. היא חייכה אליי, הרצון שלה הוא איתי, או הרצון היא משהו אחר. הרצון הוא איתך. אני יכול להגיד, ההנאה הכי גדולה בעולם, אם תגלה שהיא לא הגיעה מרצון, אז נגמר הכל. כן. כן, כן. כוונה זה התגלות של הרצון. שמאחורי כל דבר עומד רצון, עומד מישהו שמתייחס ויוצר קשר. הנה זה עומד אחר כותלן, משגיח מנכונות, מצית מבין החרכים. מן החרכים. מי שאינו מזהה את היחס שמאחורי הנתינה, אתה לא מזהה את היחס שמאחורי הנתינה, אתה מזהה רק את הנתינה, זה מתאים לילד. ילד מקבל שוקולד, הוא לא מזהה את הקשר שמאחורי השוקולד, הוא מזהה את השוקולד. אינו יוצר מגע עם הנותן שמתייחס אליו. כשאבא מביא אופניים, אתה מבין שהאופניים זה כלי להגיד לאבא תודה. אבל אם אתה מתלהב מהאופניים, אתה שוכח את אבא, אתה מאבד את הנותן. אינו יוצר מגע עם הנותנת שמתייחס אליו, ואינו קולט את העיקר. הרי כשאדם מקבל פרח או מתנה סמלית, דבר שאיננו יקר ערך מצד עצמו, הנעתו אינה נובעת מהמתנה לכשעצמה, מהפרח, מה זה הפרח? הוא יבול עוד רגע. אלא מהבעת היחס, האהבה והערכה שמגיעים עם, נותן, עם המתנה. כך גם אנו צריכים להבין שכל הדברים שאנו מקבלים בחיינו הם לא ממתקים שנמצאו במקרה. אלא אובייקטים נושאים בקרבם יחס ומסר האומר, שמע אני מדבר אליך, אני אוהב אותך, אני רוצה אותך, אתה חשוב לי. האמת היא שרק בגלל היחס שהקדוש ברוך הוא מתייחס אליו, אנחנו מקבלים את אותם ממתקים. טוב, זה עוד רגע, הוא מוסיף פה עוד איזה משהו גם מוסר כזה. האם את כל מה שאתה מקבל פה, אתה מתייחס אליו כמציאות או כקשר? זאת ההבנה העמוקה שאם אתה מסתכל עליה, היום בבוקר דיברנו מה זה נס ומה זה טבע. נראה לי זה היום בבוקר, אני לא זוכר. היום בבוקר. מה זה נס ומה זה טבע? ומה זה התגלות של נס? האם אתה באמת, באמת רואה נס בכל דבר שזז פה? או שאני אגיד ככה, אתה רואה את העומק שקיים בטבע, שטבע זה הטבעה אלוקית, טבע מלשון טבוע אלוקית. הטבעה אלוקית בכל דבר, כי אם אתה לא רואה את זה, אתה באמת לא תצליח להתפלל. אני זוכרים את הפסקה משבוע שעבר. כי מה, איך בן אדם יכול לעמוד להתפלל אם לא חסר לו כלום? אם יש לו את הסיגריה שלו, את האוכל שלו, את הזה, את הזה, לא חסר לו בכלום, אז איך הוא יכול בכלל להתפלל? וככל שאדם יגדיל ויבין ויעצים את החוסר הגדול שלו, שהכל חומר מתקלה, ישבתי פעם באיזה הלוויה, לא רוצה להגיד של מי, אבל ישבתי פעם באיזה הלוויה, וישב שם מקדימה יהודי מבוגר. שאלתי אחרי זה אם הוא הבין איפה הוא היה, עכשיו בכיסא גלגלים.
אמרו לי, שהוא מבין. כשזקנים, הוא אמרו לי שם מישהו, אתה כבר מרגיש את כוחות החיים הולכים ומדלדלים אצלך. ואתה מרגיש שהתוכן הוא העיקר. ואתה מנסה כמה שיותר לגעת בתוכן של החיים. כי כשאתה צעיר ונחמד ויפה וחמוד, נראה לך שהעולם שייך לצעירים, זוכרים את אריסטו? דיברנו על זה פה? זוכרים את אריסטו, שחי שהעולם שייך לצעירים, ואת המגמה שמתחילה מתוך זה, ואני כבר לא זוכר את זה שוב, אני מעביר איפה, ואת המגמה שייך מתוך זה, ונראה לך שהעולם זה העשייה. אבל כשאתה גדל טיפה, אתה מבין שכל הכלי הזה, תפקידו להביא אותך לפה למשהו. אבל אם הוא לא מביא אותך לפה, ולא לפה של 2 ועוד 2, כי 2 ועוד 2 לא שינה אותך. וזה שאתה יודע פיזיקה לא שינה אותך. זה שאתה יודע פיזיקה לא יהיה את הבן אדם אחר. וזה שאתה יודע גם ביולוגיה ומתמטיקה ועריכת דין, אתה לא נהיה את הבן אדם אחר. זה שלמדת מוסר וערכים ותורה, נהיה את הבן אדם אחר. וכל המטרה של הכלי הזה להביא אותך להיות בן אדם אחר. כל המטרה של התפילה זה להרים אותך למקום אחר, לגובה אחר של רצון ותפילה. להרים אותך להתבוננות עמוקה אחרת על מה זה החיים, מה זה העולם ומה המקום שלך בעולם. כל המטרה של התפילה זה לעמוד ולרגע אחד להבין, רגע, איפה אני פה? איפה אני פה? ושלוש פעמים ביום, כדי שתראה איך כל היום הוא ברצף אחד ארוך. בדף הבא שנלמד, ניכנס לעומק, אז מה הקשר הזה בעצם יוצר? בוא רגע נסיים פה. כן הדבר גם לשלילה, כאשר אדם מקבל בעיטה, הבעיה איננה רק הכאב. זוכרים? בתחילת שנה דיברנו על זה, נכון? כשאדם הולך ונופל ברחוב מאבן, על מי הוא כועס? על אף אחד. אם הוא נופל מרגל שמישהו שם לו? כי הוא לא כועס על הרגל, הוא לא כועס על הנפילה, הוא לא כועס על הדם, הוא כועס על המחשבה. כן הדבר גם לשלילה, כאשר אדם מקבל בעיטה, הבעיה איננה רק הכאב, אלא היחס השלילי המזלזל שהוא בא כלפיו וכלפי מישהו, על ידי מישהו. כך אומרים חז"ל, שאם יורדים גשמים בסוכות, משול הדבר לעבד שבא למזוג כוס לרבו ושפך לו רבו קיטון על פניו, ואמר לו, אי אפשי בשימושך. הצער הוא לא רק צער אי הנעימות והיציאה מהסוכה, אלא על כך שהקדוש ברוך הוא שופך את הכוס על פנינו. מתוך הבנת היחס שמאחורי הדברים כואב לנו הדבר הרבה יותר, כי היחס הוא מה שחשוב באמת, באמת, באמת. אם ככה, אני רוצה ככה לסכם במהירות מה שהגענו על תפילה, אני אחדד אולי, בדף הבא אני רוצה לדבר על איך האדם בעצם מתפלל. איך האדם מתפלל ומה זה בעצם תפילה. ומתוך הדף הבא אני רוצה להתחיל לצלול לתוך הסידור. כלומר, אני אקח כל פעם איזה פסקה, איזה קטע, ואותו נתחיל ללמוד איזה משהו בסידור. אני אשמח לשמוע מכם מה יותר חשוב, אבל זה לא משנה. ניקח איזה מימד כלשהו בתפילה, ודרכו ננסה להעמיק טיפה, להבין מה מתחבא פה, ופתאום איך אתה מתחבר בגובה אחר לנקודות חיים בתפילה. בדף הבא שנביא, אני עוד אחבר את זה לפה, שהוא ממש המשך של זה, בדף הבא אנחנו נדבר על התפילה, על... סליחה. מה פירוש המילה תפילה? אני חוזר כשאנחנו מדברים באותו. קשר. קשר, נכון? אם התפילה פירושו קשר ביני לבין הנשמה, אז מיד צריך מיד להתחיל מה? אם הפירוש המילה הוא תפילה, של התפילה הוא קשר, נכון? אז הקשר ביני לבין הבורא, מתי הוא קיים? כל הזמן. אז מה הקשר לרגעים שאני מתפלל? מה? אז מה התפילה? ואצל מי הוא מתחיל? אצלו. אז שימו לב, כמו כל הדברים בעולם, כמו שהאמונה מתחילה אצלו, והחיים מתחילים אצלו, והשמחה שלי מתחילה אצלו, והרעב שלי מתחיל אצלו, והאהבה שלי לאיש ואישה מתחילה אצלו. אני לא אוהב אישה בגלל שבחרתי לאהוב אישה, בגלל שהוא טבע בתכונה של לאהוב אישה. אני לא יודע לחשוב כי בא לי לחשוב, הוא טבע בתכונה של מחשבה. אני לא יודע לאכול כי בא לי לאכול, אני לא הולך לישון כי בא לי לישון, אלא הוא טבע בתכונה כזאת. זה הכל תכונות אלוקיות שנמצאות בי. למה יש בי גאווה? איך יכול להיות שראיתם פעם בקבוק מבעל גאווה? ראיתם כלב בעל גאווה? ראיתם חתול בעל גאווה? למה בי יש בה גאווה? כי ריבונו של עולם טבע בי את התכונה הזאת, לא של גאווה. את התכונה הזאת של החזקת היש. ולכן אני יכול להיות עם ישות כזאת שאני לפעמים חושב את עצמי יותר מדי. ישות, ישות. וכנ"ל כל התכונות האלה. אם ככה גם אמונה, כמו שאמרנו בשיעור אמונה, מתחילה מהבורא. ואם ככה גם החיים שלי כמובן מתחילים מהבורא ולא מתחילים ממני. דרך אגב, גם הקשר עם אמא מתחיל מהבורא ולא ממני, והקשר עם אשתי מתחיל מהבורא ולא ממני, אז כנראה שגם התפילה מתחילה מהבורא. ולא רק כנראה, אלא נוכיח, אז מיד צריכה להיות השאלה, אז מה הבורא מתפלל? חייב להיות, אז מה הבורא מתפלל? וזה השאלות של הגמרא במסכת ברכות. שואלת הגמרא, מכיוון שכל מה שאנחנו עושים זה מתחיל מהבורא, תפילין דמרי אלמה, ריבונו של עולם מניח תפילין? עונה הגמרא, כן. כמובן צריך להבין את העומק.
שואלת הגמרא, אם ככה, מה כתוב בתפילין שלו? כי מה כתוב בתפילין שלנו? שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. בסדר, אז מה כתוב אצלו? מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ? כי זה תמיד צריך להיות הדואליות הזאת. כל התפילה שלנו, כל הקשר שלנו מתחיל כי הוא כל רגע מתפלל. כי הוא כל רגע קשור. איך אנחנו רואים את זה פה? מכיוון שהוא כל רגע מחיה אותך, והוא כל רגע קשור בך, והוא כל רגע מחיה ומתקשר בך, כשאתה מתפלל, מה אתה מיד חייב להגיד בתחילת התפילה? תחברו את השיעור באמונה, אלוהי נשמע, שאתה נפחת בי. אז כשאתה עומד בתפילה, מה אתה מיד חייב להתפלל? השם שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. שימו לב שכל החגים שלנו, לשאלה משם, לכל, מי שאל אותי שם, לא זוכר. כל החגים שלנו, אל תעירו, כל החגים שלנו, הם סביב הפה. אתה לא יכול להיכנס לראש השנה בלי לעשות התרת נדרים, לתקן את הפה. אתה לא יכול להיכנס ליום כיפור בלי כל נדרי, תפילה הכי מצחיקה עלי אדמות. כל החילונים, כולם באים לבית הכנסת בכל נדרי, מה עושים בכל נדרי? עומדים, פותחים כל הספרי תורה, מוצאים ספרי תורה, כולם עומדים ככה. כל המילים שלי והכוונות, כל נדרי ועשרי וקונמי וכינומי והתכוונתי להם ולא התכוונה להיו בטלים וגלים באפרה דהרה. אמן! הייתי מתחיל באיזה שמה ישראל. השם הוא האלוקים. כל נדרי. פסח זה אותו דבר. פסח פירושו פסח. הפה התחיל לסוח. גאולת הדיבור. מה? פסח. התחיל לדבר. הפה התחיל לסוח לדבר. ואז אפשר לתת דיברות. זוכרים? מתוך פסח מגיעים לדיברות. כי עד אז אי אפשר לתת דיברות לעולם, אי אפשר לתת תורה. מתי מתחיל אפשר לתת תורה לעולם? כשהתחלנו לצאת ממצרים. בעקבות יציאת מצרים אפשר לתת תורה. ואז אפשר לפה לדבר, ואז גם אנחנו יכולים ללמוד תורה, עד אז אי אפשר ללמוד תורה. אין. גאולת הדיבור. כלומר, כל החגים שלנו קשורים לאוכילה לאל אכלה פניו, אשאלה ממנו, מענה לשון. השם שפתי תפתח. ופי יגיד תהילתך. לאדם מערכי לב ולהשם, נו, לאדם מערכי לב ומהשם מענה לשון, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. כי הכל מתחיל מפה. כי אם אני מבין שהכל ממנו והכל התגלויות שלו, כלומר ככל שאני יותר מכוון, אני יותר שם. אני אגיד אולי משהו ככה, לסיים עם זה, מה? גם תמיד הייתה תפילה, גם שהיו קורבנות היו תפילות. זה היה רק משהו אחר, או מיש יותר, כן. אם הוא נתן לך את התכונה הזאת, כן. לא. כי אין לך את התכונה הזאת, אתה יכול להוליד עם גבר? אז אין לך תכונה. לא, עכשיו צריך לדבר טבע ראשון, טבע שני. אבל לעצם הבירור, אם תראה לי שאפשר להוליד עם גבר, אני אגיד שזה הטבע. אפשר לאהוב בלי להוליד? מה? שאלה אם המטרת הלאהוב? אם כל הזה, שאלה מסכן, אבל מה מטרת הלאהוב? הולדה. אל תגיד לי עכשיו חולה, מסכן. אנחנו יודעים שהוא מסכן. הוא לא רוצה להגיד שזה שנמשך לגבר הוא מסכן. לפחות הפסיכולוגים. שלהגיד זה הטבע, מה? לא. כי ככה, כי כל יסוד הזה במין האנושי, החל מבעלי חיים, חתולים וכל זה, הכל נועד לשם הרביעה. אתה אומר, מה? רגע, רגע, רגע. עכשיו, אתה לא מבין, יודע שזה לא אותו גובה של קשר. כל הקשר והמשיכה בין איש לאישה, בין איש לאישה, הוא בא בשביל הרביעה. אתה לא אוהב אותה וקונה לגלידה. אתה אוהב ונהיה איתה ביחד, נכון? אם אתה אוהב ונהיה איתה וקונה לגלידה, זה בסדר, תקנה לגלידה. לא יודע אם זה בסדר, אבל אם יש לך חבר שאת רוצה לגלות לו את הסודות, זה בסדר. אבל אם אתה אוהב אישה וכל המטרה שלך באהבת אישה הזאת זה שאחד יאהב את השני ותאכלו גלידה ביחד, זה נפלא. אבל גם אלה שטוענים בגברים, הם מיד מגיעים ליחסי אישות. כי רוצים להגיד, העיקר זה האישות. למה דווקא האישות? תקנה לו גלידה. בסדר גמור, אפשר שיהיה אישות בלי הולדה, אבל המטרה של האישות היא הולדה. ככלל, אישות מלשון איש ואישה. עכשיו, אתה הולך לשאלה קצת יותר הפוכה, אוהד. אני הולך לגצע הצד. עם כל האישות, אני אגיד ככה, למה זוג גברים שמאוד אוהבים אחד את השני, לא מלקקים אחד לשני את הלחי? המצאתי. או את האף.
לאן צריכים להגיע דווקא לעברי הרביעייה? שני גברים, תלקקו את האף, תהנו ביחד ולקקו את האף. סתם אני ממציא. אתה רואה שתמיד זה נמשך לאותו מקום. כלומר, בעומק, ואי אפשר לברוח מזה, אנחנו שם. עכשיו העולם היום נהיה מודרני ולא רוצים הרבה ילדים והכל נכון, בסדר, בסדר, הבנתי, הכל בסדר. ומה נעשה עם העקרים, מסכנים, ומה נעשה, הכל בסדר, בסדר. אבל בגדול, בלי, עוד לפני הטמטום שפשט בעולם, עוד רגע ניתן לך דוגמה לטמטום הזה, זה כמה כולם ברוך השם בריאים, לפני הטמטום שפשט בעולם, אתה מתחתן כדי להוליד ילדים, אתה לא רוצה עכשיו, בסדר, עוד כמה שנים, לא תזכה, בעזרת השם תזכה, אתה רוצה להוליד ילדים. מכיוון שרצו עכשיו להוכיח גם את זה, אז כבר גם משפחה חדשה וגם זה וגם זה וגם זה, אתה לא יכול לעצור את הבן אדם שרוצה להתחתן עם החתול. ולמה אתה מתחתן איתה? זו שאלה מאוד קשה בהלכה. אני יכול להיכנס לסוגיה הזאת, אבל בואו ניכנס עכשיו. כי אתה לא יכול לעצור, אז אני רוצה להתחתן עם חתול, אני יכול? איפה תעצור? ועם עץ? ועם קלרינט? מה? ברור שהן קיימות, מי יצור את השטויות? עכשיו, תמיד שאומרים לי על טבע, פעם אחת הייתי באיזה מקום שחילוני ככה טהור למהדרין, כמו שאומרים. שאלתי אם זה כשר, אמרו לי, אנחנו מקפידים שיהיה פה לא כשר. שלא בטעות, בסדר. ואז באחת הסוגיות, מישהו זרק לי שם, על איש ואיש. זה תמיד מגיע, איש ואיש. אני אומר לכם איך עניתי. איש ואיש ואישה ואישה. טוב, זה סוף השיעור, אני מקווה שזה יחטט, עשו עם זה משהו, בסדר? לא יודע. הוא שואל אותי על איש ואיש ואיש ואישה. לא, ואישה ואישה. ואני מתחיל להסביר, ואז ואם זה טוב לו, מי אתה שתגיד לו שלא? ואם הוא נהנה מזה, מי אתה שתגיד לו שלא? הוא נהנה. אמרתי לה, תראי, את יודעת מה את צודקת. אני באמת מאחל לך, שבעזר השם תגדלי. תמציא את בת זוגתך החמודה והנחמדה ותקימו בית נאמן. אני לא אגיע לחתונה, ואני מאחל לך, ואני מאחל לך גם לאחיך היקר והחמוד שימצא את בן זוגו החמוד והנפלא, ובעזרת השם תקימו בית נאמן בישראל, וגם אני לא אהיה בחופה. ואני מאחל לך גם שכל בני משפחתך, אם זה מתאים להם כמובן, אם זה מתאים, ימצאו את בני זוגם הנחמדים והנעימים והחמודים מאותו מין, ובעזרת השם יזכו ויהיה להם נפלא בעזרת. וכל השם התגלגלו מצחוק. כמו פה, גיחוך כזה, שאלתי למה אתם צוחקים? כי אי אפשר לשנות את הטבע, אתה יודע בדיוק בטבע מה נכון. אתה יודע מה נכון, אתה יודע מה אמיתי, אתה יודע מה... ואם יש לי נטייה, אז טוב, בוא נדבר, נראה מה קורה, מאיפה זה הגיע, מה, מי, מו, כמה, למה. משום המוזר שבהוליווד יש 80 ומשהו אחוז כאלה. סתם, אתם יודעים, כולם שם עם הטבע כזה, נכון? סתם, אני יכול לתת עוד הרבה דוגמאות כאלה. זה נכון שיש אנשים שיש להם משיכה גם לשם. בממוצע, בין 6-8% מהאוכלוסייה. בסדר, נכון, אבל זה עדיין לא אומר שזה הטבע שלו, זה מאוד מסוכן. אתם יודעים שמי שישב בבטן של אלכוהוליסטית נולד עם גנים מסוימים כאלה, וכנ"ל נרקומנית וכנ"ל ניקוטין? אתם יודעים שהיום מחפשים עוד גנים? אתם יודעים שאת הכל אפשר למצוא בגנים? אתם יודעים שהם מחפשים היום את הגן שקוראים לו היכולת לחיות עם אישה אחת, איך קוראים לזה? שהוא מכיר? מה? מונוגמיה, כן. הבן אדם אומר לאשתו, תקשיבי, יש לי מונוגמיה! חיה פעם בשבועיים, משהו מהצד. זה עם פלומבה של רופא! אתם יכולים לקבל את זה? זה גם מצאו לזה גן כבר היום. דרך אגב, 60% מהגברים יש להם את הגן. מעניין, נכון? רק מה התורה אומרת? יכול להיות שיש לך גן או נטייה לכעס, ויש לך נטייה לתאווה, ויש לך נטייה למין, ויש לך נטייה לשנאה, ויש לך נטייה לגאווה. תתגבר. מסכים? יש לך נטייה בסיסית לגאווה! נו, אז מה? אז מה? אז זהו, נשאר גאוותני? היום המחקרים רואים שבמקום שהאבא מאוד חלש בבית, הבן מפתח תכונה כזאת. או הפוך, שהאבא מאוד מאוד חזק, מחזיק את האנשים קצר. הילד יכול לברוח משם ולהגיע לשם. היום מזהים את זה, אצל ילדים קטנים כבר. ואתה חוקר טיפה בבית. נו, אז הוא לא יעבוד על התכונה? והוא גדל בבית עם קמצנות. הוא לא יעבוד על התכונה? והוא יש לו מונוגמיה? אני לא יודע אם לזה התכוונתי. אז זהו, תקשיבי, מתוקה, אני הולך תרתן איתך, אני חולה במונוגמיה. אז שתדעי שמדי פעם אולי אני אחפש דברים אחרים.
לא, לא, אני מאוד אוהב אותך, אבל אני חולה. מה, את לא עוזרת ליהודי חולה? מה, לא עוזרים ליהודי חולה? יהודי חולה, הוא לא יכול... אני יכול לתת עוד הרבה הרבה כאלה. גם את הגן שלי משך לחיות, כשאדם נמשך אישותית לחיות, מצאו כבר. אז מה תגיד, הוא צריך להיות עם פרה? עד לאיפה תיקח את עולם הסטייה? כן. שהיא עצמית, מה זאת אומרת? איך זה קשה? לא. לא תלויה בדבר, היא לא תלויה בדבר במשהו בא. כלומר, אם היא יפה, היא לא יפה, היא שמחה, היא לא שמחה, יש לה כסף, אין לה כסף. כשאתה אומר תינוק, זה היא ואתה ביחד, זה שיא האהבה. זה לא תלוי בזה. בסדר? טוב, בואו נעצור פה.